אמרו לי עכשיו, העיניים שלך, מה עשית איתם? קולנוע, ראיתי הרבה סרטים, וגם בנות, ברוך השם, יש לי כאילו שמות, וחצי העולם את הפנקס גם, אמרו לי לא פה כל שבת. רק דיברתי על פנקס לבנות, עוד פעם, שקט מוחלט, פתאום אני שומע איזה רעש מרחוק, משהו מדהים, כמו איזה רכבת ארוכה שנכנסת, כמו איזה צעקה, איזה קול של איזה אדם שכועס עליך. משהו פחד מוות, פחד. איזה מין באדם מוזר שיש לו עליי כעס, פחד מוות. הוא לא רוצה לוותר עליי בכלל. לא ידעתי מזה עד שהוא הופיע ככה, הייתי לו ככה. גדול כמו רכבת, וראיתי את הפנים שלו באמת. הוא בא פתאום, הוא רואה את הפנים שלו. ענקי כזאת, לא יודע כמה בכלל. מלא נעים, והוא מתקרב והוא רוצה לקרוא אותי. מכות. רצה, לא יודע מה, אני אמרתי עכשיו, זה ראש בראש עכשיו, אתה יודע, וגם מי זה, מאיפה זה יוצא, דבר עם אנשים, אבל אדוני פה עליו האמת, זה מלאך המוות. פתאום בא לי מולי, פנים את פנים. אבל עכשיו מה שאני לא אשם, אתה אשם. אתה בנית אותי. הסתכלת, הכל הסתכלות והסתכלות תוקלת. מה זה, מה, אולי כבודו ילך בצל, אין בצל. הסתכל עליי ככה, על מעון מבהיל. ועליהם שזזות ככה, מוגלות כאלה, אי אפשר להסביר. ופנים גדול ומפחיד מאוד, וברצינות כל עין אחד זה רציני. אבל למה אתה כזה מפחיד, אומר, אתה הסתכלת כל כך ברצינות על הבנות, אז אני גם ככה, מה נעשה? אני לא יכול לעשות. אתה בנית אותי, אני שלך, אתה שלי. אתה יודע מתי אומר, עד שהתרשק למעלה, יצחו אותי. והדקות האלה זה כמו 20 שנה של גלות. זה לא דקות קל, כמו אחד יש לו להגיד אויב, עומד לו בבנים, והוא שונא אותו, והוא יושב ואומר, הוא סובל דגנו מהאויב. זה 1000 אויבים של גם הנאים. עד שהבנתי שאני צריך לתקן משהו, שאני צריך לשמור משהו, אני אשתדל משהו, הבנתי שטעות בידי, אמרו לי, טוב, הבין, תעזבו אותו. אבל הוא לא הסתפק בזה, הוא לא הסתפק. אני לא יודע פתאום מה קרה, עליהם יצאו מהנשמה, חתכו אותם לחתיכות, שלי, שתי רעים שלי. חתיכות קטנות, פיזרו אותם קוניירות ככה. זה היום ונורא, הרגשה הזאת. אנשים מבינים איך להבין מה זה, הרגשה שהנשמה מתפררת, כמו אבק של כביסה, לא יודע איך להסביר. ואתה רואה את המתפוזר, אתה רוצה, ואין, אתה לא חי, אתה לא אתה מרגיש כאילו אתה, אני יודע, אין מילים, אני יודע מה להגיד. אז אמרו לי עכשיו בוא נראה ברית מילה שלך, ועוד מציירים אותי ואני רואה את השעון, ובמקום שאני מתרכז בשעון אני צריך להתרכז על הדיבורים שלהם, והשעון גם צריך לזוז, ומציירים אותי. אמרו מה עם הברית מילה? מה עם זר ותלה? מה עם שהלכת לקרבה שמה לבנות ועניינים, והתחילו לדבר איתי בצורה מאוד תקיפה, עד שהבנתי שיש לי פה בעיה איתה מאוד גדולה. אני תקש לחדר, לא עשו לי חשבון, כנס לחדר, אין לנו זמן כבר, אתה כבר תמה כזה, תכנס. נכנסו אותי לחדר בכוח, חדר קטנה, לא גדולה, איזה מלאך קטן נמוך, פנים ככה, נגמר, כל איזה מונגול כזה, מפחיד כולו, מוגלות וכולו, ממש יש לו משהו להגיד לי. עם מעיל שחור, כמובן. פתאום הוא אמר לי, אדוני, אתה בנית אותי, יש לי איתך, לדבר איתך. והוא עושה לי ככה יהיה זרועות. משהו ככה היה. ראיתי את האצבעות שלו, חשבתי מפלצות על בכלל. אמר לי, זה כלום זה האצבעות האלה, בנית אותן. על כל טיפת קרי שהוצאת ונגעת בברית מילה, אני עומד לגמור אותה כך. אני גם כל הנשמה אני אקרא לך. אתה שומע? מתקרב על ידי, אז תגמור מאוד. אוי למי שלא גרה ברית מילה, אוי ואוי למי שלא חשיבו חמורי. לך תאמר להם. למי שחושב שיש זמן, אין שום זמן. להיות זריז מאוד במצוות האלה. תרוץ מהר, תגיד להם אם אתה. אמרתי רגע, אז מה קורה? אתה מדברים איתי, הוא איתי. אומר, תגיד להם, זה התיקון שלך. אם לא תגיד להם, ולא תזרז אותם, אני אזרז לגבור אותך. אז תחליט. זה התיקון. והתיקון בא, התיקון אומר, גם אתה לא תיגע. יש לך טענות, תבקש לעבור עולם. אין לך קלה, יהיה לך קלה.
ותשתוק, ואם יש שילוב תלך איפה שילך, תלך איפה שיגידו לך, אל תעשה שום חשבון, תהיה תמיד מאוד, אם לא אני גומר אותך. כשאתה מוצא תמיד, ראיתי כל הבוגלות שלו, כל מיני דברים שנוזלים ככה, נוזלים באמת, נוזלים בתוך הגופו, זה היה דם, היה דם, מה זה אדום, וגם קרי קיצור. על כל שיוצא זה תינוק שהרגת, והוא מתכוון להידבק עם כל התאונה הזאת, עם כל הדם, עם כל כמו שומן כזה, קיצור קרי על הגוף שלי, ולקחו לי ככה, והרשתי, וזה משהו מזה, וזה קיצור רק מתקרב אתה לא יכול לחיות כבר. קיצור הוא מאוד רוצה, וזה מגעיל, אדם כזה מגעיל עליך, אתה לא יכול לעמוד. אבל לי, אתה בנית אותי, זה מה שיש.